שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-6 במרץ 2016, יום של ירח בדלי בערב, 60 מעלות לשבתאי, ולאחר מכן בלילה 60 מעלות לאורנוס. יום שבסך הכל טוב לעבודה, טוב לכל מה שקשור בעסקים, טוב ליחסים שלנו עם אנשים, וטוב גם כדי להבליט את מי שאנחנו אל מול הסביבה בצורה אוהדת, בצורה שתקבל אהדה יותר נכון. בואו נדבר על התהליכים שקורים בשמיים בימים האחרונים. קודם כל, השמש בדגים במרובה לשבתאי, זה זמן שאנחנו מתמודדים קצת עם חוסר ביטחון, עם האחריות המחודשת שיש לנו על הכתפיים, עם הצורך שלנו לגדול ולהתפתח ולהשתפר, ולהיות מבוגרים בקשר לזה. להישאר בתוך החוקים שאנחנו קבענו לעצמנו לחיים. וממול זה, יש גם שישית לפלוטו, שזה באמת זמן שאנחנו יכולים למצוא כוחות מחודשים בתוך עצמנו. אלה ימים חשובים מהבחינה הזאת שמאפשרים לנו להתמודד עם קשיים שקשורים לטרנספורמציה אישית ולעבור מעליהם. מרס, כוכב המלחמה, היצרים, הפעולה שלנו, עבר לקשת היום. מה זה יעשה? הוא מביא בעצם יותר דלק ויותר אש אל השמיים עם המעבר שלו לקשת. המעשים שלנו, כל תחומי ההשפעה של מרס, שזה היצרים שלנו, המאהבים שלנו, הפעולות שלנו וגם האגרסיות שלנו, כל מה שמדבר על הצ'קות התחתונות שלנו, מקבל דלק ומקבל עוצמה ומקבל יותר אש, וכל הדברים האלה הופכים להיות יותר חסרי פחד, יותר אמיצים, יותר הרפתקניים, מאפשרים לנו בעצם לנוע מאזור הנוחות שלנו יותר בקלות ולהתפתח כתוצאה מזה. אנחנו חסרי פחד ונועזים. ובעצם הצורך בחופש פעולה וחד משמעיות עולה החודש. אנחנו רוצים מה שנקרא decisive action. We want to get things done. כל זה טוב מאוד, אבל אנחנו חייבים לזכור שגם בתוך עצמנו וגם בסביבה, גם הצדדים הפחות מוארים של מרס מקבלים חיזוק ודלק. וזה בעצם כל מה שקשור לקנאות דתית, לצדקנות, לאגרסיביות, למלחמתיות. כל המקומות האלה בעצם יכולים לגבור גם כן, ואנחנו צריכים להיות מודעים לזה גם בתוך עצמנו וגם לדעת שהסביבה היא יותר מלחמתית כזאת בחודש הקרוב. מלי ברזילאי, שזאת אסטרולוגית שאני מעריך, מדברת על זה שמרס כבר נמצא בצל הרטרו שהוא הולך להיכנס אליו באמצע חודש אפריל, ובעצם בזמן הזה אנחנו מכירים מחדש את הלוחם שבנו, שזה דימוי שמאוד אהבתי ורציתי לחלוק אותו איתכם. אז זהו, שיהיה לנו יום חיובי, תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.